בונים עכשיו את הבית הייחודי ביותר ביהודה ושומרון. אין לו אפילו קיר ישר אחד, ציפוי אבן או גג רעפים כמקובל. זהו מבנה עם קווים זורמים, 3 קומות ו9 חדרים, מעין חללית שנחתה כאן מסרט מדע בדיוני. האדריכל שעלה מצרפת ומשפחתו כבר נכנסו לגור בקומה הראשונה שבנייתה הושלמה. למה בנווה דניאל? למה בנווה דניאל? תסתכל מסביב, רואים פה כמעט חצי מישראל, רואים עד תל אביב. היום לא רואים בדיוק את הים, אבל יש ימים שרואים את הים, אפילו את הספינות בים, ואני אוהב את הנוף הזה. והתקבלנו יפה מאוד ביישוב, גם במועצה. חשבתי שבחיים לא ייתנו לי רישיון, היתר בנייה, אבל זה היה ההפך. קיבלתי רישיון בקלות. האם תנותק החללית מהקרקע בנווה דניאל ותמריא לחלל ביום שבו ייחתם הסכם השלום? לא יעלה על הדעת, אומרים בגוש עציון.